אתה מתקן אותי הרבה פעמים אם אני אומר, אני הולך לעשות משהו, אתה אומר, לא, לא, תגיד, אתה עושה את זה, אתה עושה את זה. מה? כשאני בא לתאר איזשהו דבר. כן. אז אני אומר ככה, אני הולך לעשות את זה. טוב, זה שאמרת שאני מתקן אותך, הנה, עכשיו נעשה דוגמה, זה שאמרת שאני מתקן אותך, זה עובדה או פירוש? מה? מתקן, זה עובדה או פירוש? מתקן זה תרתי משמע, מהיר זה עובדה. אבל מתקן, ממה זו עובדה? אולי אני מקלקל אותך. מהיר. אתה מבין? תשים לב. כן. הלאה. אתה מהיר לי, אל תגיד אני הולך לעשות, אלא תגיד אני עושה את זה. זה לא נכון, זה תלוי בהקשר. תלוי בהקשר. אם אתה עושה משהו ואתה תגיד אני הולך לעשות, אני אגיד לך למה אתה אומר הולך, אתה עושה אותו. תלוי בהקשר, זה לא שאני לא מכל תגיד אני הולך לעשות. הפוך, ואם אתה... לא, אתה אומר, תגיד אני עושה אותו, למרות שעדיין לא התחלתי לעשות אותו. תלוי בהקשר, זה לא, מתי זה קרה? תלוי בהקשר, תלוי במטרה. אוקיי, תן לי דוגמה. למה שאני אגיד לך על משהו שאתה לא עושה אותו, להגיד שאתה עושה אותו? אם אתה לא עושה אותו, שאני אגיד לך שאתה עושה אותו? לא, אני יודע שזה עוד לא קורה עכשיו, זה יקרה עוד... אז למה שאני אגיד לך שתגיד שאתה עושה אותו? לא, זה השאלה. זאת השאלה, כי כאילו תגיד, אני עושה אותו ובצורה כזו, ככה אני מבין, אני אצור לעצמי במחשבה את זה שאני כבר עושה אותו ואני... ופה השאלה בעצם, למה להגיד אני עושה שאני עוד דקה עושה? אני הולך, למה להגיד אני עושה כאשר זה אני יודע שיקרה עוד דקה, יום, יומיים? אז בוא ניתן לך את התשובה מכיוון אחר, בסדר? יש את הנושא של להיצמד לאמת, שזה הסברנו הרבה פעמים, שזה אומר לדייק. כמה שיותר תדייק, יהיה יותר טוב. יותר טוב למי, למה, כמה, זה נושא אחר, אוקיי? תדייק. כן. שזה אומר שאם אתה לא עושה משהו, אל תגיד אני עושה. תגיד אני הולך לעשות. אם אתה אולי תעשה, אל תגיד אני אעשה. תגיד אני אולי אעשה. תגיד אני שוקל לעשות. תגיד נראה לי שאולי יכול להיות שאני אעשה בטעות, לא יודע מה, אוקיי? זה נקרא לדייק. לעומת זאת, אם אתה תדייק את הדיוקים של עד קצה הדיוקים, לא יישאר משחק. ובמילים אחרות, אתה תנצח אותו או ייגמר המשחק. עכשיו, המטרה לדייק היא בשביל להיות מאושר. לצורך העניין, תדייק, אתה תראה את הדברים כפי שהם, לא יהיה שום חיסרון, ואז יהיה בסדר, אוקיי? עכשיו, לעומת זאת, יש את המשחק. במשחק, אתה לא יכול לדייק כל הזמן. אתה לא יכול לדייק, אתה לא אמור לדייק, ולא כדאי שתדייק, וכדאי שלא תדייק. כי אם אתה תיקח, כי אם אתה תצמד לאמת במשחק, המשחק ייגמר. למה המשחק ייגמר? למרות שזה נשמע אולי סיפור בדיוני, אבל אם אדם יצמד לאמת כל הזמן, אז הוא יגיע לפרספקטיבה של שהוא אומר, יש פה משהו, מי אמר שיש פה משהו, והנה נגמר המשחק. אבל המשחק מתחיל ביש או אין משהו, על זה מתחילים לגבי, יש לי רצון, יש לי תחושה, יש משהו. אבל אם כשהיה לך יש, מי אמר שיש, מי אמר שיש הבדל בין יש לאין, נגמר המשחק, אין משחק, יפה? לכן במשחק, כדי שיהיה משחק, אתה צריך לשקר, לרמות, את מי? את עצמך? אם לא תרמה את עצמך, איך תוכל לשחק? אתה צריך לגרום לעצמך לחשוב שזה יותר טוב מזה, וכולי וכולי. אבל אני במודע, אני משקר על עצמי, זה לא הולך. לא, אז מה שאתה עושה, אתה משקר על עצמך, ואז אתה שוכח את זה. או, ואז אתה עוד אפילו סובל, ואומר לי, תקשיב, מה אני יכול לעשות? ואני אומר לך, אל תשקר, אל תשקר. הבנת? ולכן, יש מקרים ספציפיים שיש לך איזו מטרה, שיש לך איזו מטרה, ואז נגיד אתה מתכנן עכשיו איזה משהו, אז יותר טוב, אז למטרת התכנון, לפעמים יותר טוב, קוראים לזה דיבן מודרך, לפעמים יותר טוב שאתה תדבר על זה בזמן הווה. כי אז אתה כבר תהיה בתוך החוויה הזאת, ואז יהיה לך יותר קל לעשות את הסימולציה לדוגמה. לדוגמה, נגיד, אתה אומר, אני הולך ביום ראשון לדבר עם העובד שלי. אז אני אומר לך, תגיד, אוקיי, בוא תחשוב, נגיד עכשיו אתה מדבר איתו, תגיד, אני מדבר איתו. למה? כדי להפוך את זה למחויב. שים לב, להגיד אני הולך לדבר זה אפשרי. אני מדבר איתו זה מחויב. עכשיו, יש תהליך של להפוך מחויב לאפשרי. אם אתה הולך לדבר איתו, למה אתה אומר אני מדבר איתו? תגיד, אני הולך לדבר, זה אפשרי. אולי כן, אולי לא. אבל יש תהליך של להפוך אפשרי למחויב. אני הולך לדבר איתו, תהפוך את זה למחויב, אני מדבר איתו. הכל לפי מה שרוצים. יש מקרים שאתה רוצה להשתחרר מהצמצום, אז אתה הופך את המחויב לאפשרי, אתה מדייק, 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 עד שאתה לא חייב כלום. יש מצבים שאתה רוצה את הצמצום, אתה רוצה שיהיה צמצום, אתה רוצה שיהיה משחק, אתה רוצה שיהיה הגדרות, ואז את האפשרי אתה הופך למחויב. כי אם אתה תדייק לפרטי פרטים, לא יהיה שום מחויב. אז אתה לוקח דבר שעוד לא קרה, ואתה אומר זה קרה. דבר שלא בטוח שהוא טוב, אתה אומר שהוא טוב. דבר שאתה לא בטוח שאתה לא רוצה אותו, אתה אומר אני לא רוצה אותו, כי עובדה.
זה נקרא להפוך את האפשרי למחויב. עכשיו, החוכמה, מה שאני מסביר פה, זה שאתה תדע לשלוט בזה, שאתה תבין איך זה עובד, ואז אתה תבחר. אתה רוצה לצאת לחופשי, תהפוך את המחויב לאפשרי. אם תעשה את זה מספיק, עד הקצה, לא תדע כלום, נגמר המשחק. אם אתה רוצה לשחק, לחיות, להתקיים, מה שזה לא יהיה, אז תצמצם, תגדיר, תגביל, תשקר, תיקח דברים סובייקטיביים, ותציג אותם כאובייקטיביים, כי אם אתה תמיד יצמד לאמת, לא תדע כלום, נגמר המשחק. קיבלת תשובה? כן, בוא אני אנסה לעזור על התשובה. אוקיי. אם אני רוצה להישאר במשחק, אני חייב לקחת כמה דברים ולהפוך אותם מאפשרי למחויב. מצד אחד, מצד שני, אם אני מגיע למצב שאני יודע שזה משחק, שזה אני הופך פעם אפשרי למחויב או מחויב לאפשרי, אז אני בשליטה ויודע, וזה המצב אידיאלי. בדיוק. אבל זה שאני עושה אפשרי למחויב, ואני עושה אותו, אז זה גורם לי לחוות את החוויה של לשחק את המשחק כאילו זה מחויב, ואז אני כאילו מוכן יותר טוב לצדים הבאים, או... הכל תלוי בהקשר. בגדול, אם אתה רוצה לשמור על ראש פתוח, תדייק בעובדות, אל תגדיר את מה שלא צריך להגדיר, תשאיר את האופציות פתוחות. אז תוכל לחשוב בראש פתוח. אבל אם אתה רוצה עכשיו להתמקד במשהו, אז אם אתה תשאיר את זה כל הזמן לא מוגדר, אתה לא תתקדם לשום מקום, אתה צריך להתחיל להגדיר. אז תהפוך מחויב, אז תוכל להגדיר יותר טוב. יופי. הבנו? אוקיי. מדהים אפילו.